בצהל אומרים כי סרטון הצלף שפורסם אמש יורה במחבל על הגדר הוא תיעוד חלקי של הפרות סדר בדצמבר האחרון באזור כיסופים, וכי הפלסטיני נורא ונפצע קל לאחר שלא נהנה לבקשה לעצור. על קריאות השמחה ברקע נמסר מדובר צהל כי הן לא הולמות את מידת האיפוק המצופה, וכי ינקדו צעדים פיקודיים נגד החיילים המעורבים לצד התגובה המתנצלת הזו של צהל. הלוחמים קיבלו גיבוי ממקום אחר, סרן זיו שילון, שנפצע ממטען על אותה גדר בדיוק. לדעתי החייל עשה את מה שהוא היה צריך לעשות בצורה מצוינת, וגם אם הוא צהל זה בסדר גמור, לא צהל כי הוא הרג מישהו, הוא צהל כי הוא עמד במשימה שהוגדרה לו. הוא לא צהל כי הוא הרג מישהו, הוא צהל כי הוא עמד במשימה שהוגדרה לו, וגם הכללות ששורבטו אחרי זה הם לא מרטיטות לי את הדם יותר מדי. חבר'ה, תבינו, זה מלחמה, והילדים האלה בני 19 ששמרו על הגב שלנו כל הפסח נמצאים במצב של מלחמה, אז אם זה הדרך שלהם לשחרר פורקן, לפרק איזה כללה החוצה, אין לי שום בעיה עם זה. אגב, גם אני יכול להיות, הייתי עושה את זה בסיטואציה דומה. כן, שלום ולילה טוב לאביחי שורשן מהאמת שלי. שלום, ערב טוב. נגיד למי שלא מכיר, האמת שלי, ארגון שהוקם במטרה להגן על שמם הטוב של חיילי צהל, איך אתה מגיב באמת לתגובות על רקע הסרטון של אותו צלף? לצערי הרב, הסיפור, מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו עדים לו ב-24 שעות, הפך להיות ריטואל קבוע בשנים האחרונות. מתפרסם איזשהו סרטון שאף אחד לא יודע מה המקור שלו ומי צילם אותו ומה קרה. ועד שדובר צהל נערך לאיזשהו תגובה כדי לעשות איזושהי בדיקה בסיסית מה ומי, כבר כל הרשת גועשת, ולפעמים גם כמו שראינו פה מעבר לזה בתקשורת הממסדית, כבר שוחטים, כבר יש מה שנקרא השופט והטליין והכל. אבל גם התגובה של דובר צהל הייתה באיזשהו מקום מתנצלת. היא אומרת שהתגובה של אותו חייל הייתה לא הולמת. אז קודם כל התגובה הגיעה 24 שעות אחרי בערך עד שלקח לצבא להגיב לזה, אבל בזמן הזה כבר מבחינת הרשת, ועדת חקירה ולעצור את מערך הצלפים, פרשנים בכירים וחברי כנסת כבר שוחטים את החיילים, שבסופו של דבר מה נראה בסרטון? אנשים שכחו את הדברים הבסיסיים ומובנים מאליהם, שאני צריך לחזור עליהם. מדינת ישראל יצאה מרצועת עזה, אפשר להתווכח אם המהלך היה נכון או לא, אבל זו הסיטואציה, היא לא שולטת מה שקורה מעבר לגדר, ולכן חמאס הוא האחראי הבלעדי. ברגע שאנשים עוברים את אזור החיץ ומתקרבים לגדר ומנסים מחבל בעול לחצות אותה, כן, הם יודעים שיש לזה מחיר. ומה שרואים בסרטון של ירי בודד בפקודה ושומעים את המפקד כמה דקות קודם מונע מהחייל לירות כי עובר שם איזה ילד, זו התגובה, יש אנשים שיגידו שזה היה מידתית יותר מדי, mm-hmm. אבל בוודאי שזו התגובה המינימליסטית שיש. באיזשהו לנו מקום, אבל עכשיו ראינו דווקא תגובות שמגנות על חיילי צהל מצד שר החינוך בנט, מצד שר הביטחון. אולי התפקחנו מהאירוע הקודם של אלאור עזריה בתגובה המהירה הזו. אני חושב שבאמת רואים איזשהו שיקול דעת אצל חלק מהפוליטיקאים, אבל אני רוצה בסוף לדבר על התגובה של, גם של אנשים שיש להם חשיפה מאוד מאוד גבוהה ברשתות החברתיות. זה יכול להיות פרשנים, זה יכול להיות אנשים, אישי ציבור כאלה ואחרים, שממהרים לדון תמיד לקו סחובה, ואנחנו רואים את זה אחרי זה, מי שמשלם את זה מחיר זה חיילי צהל, כי בסוף נמצאים שם חיילים שבאים להגן עלינו, שנמצאים שם, שנמצאים לפעמים מערב של יום, של יומיים, של שבוע. מגיע מחבל לגדר, והם עושים את מה שצריך לעשות. אנחנו, באמת שלי, אספנו קרוב ל-200 עדויות. אתה שומע חיילים מכל היחידות, מהטווח של ה-5, 7, 8, 10 שנים האחרונות. על ההתנהגות בעצם המידתית, התגובה המידתית בעניינים כאלה. אתה שומע מכולם הוראות פתיחה באש ברורות, מסודרות, אף אחד לא עושה מה שהוא רוצה, ואנחנו מצפים, אני מצפה מהחברה הישראלית לבוא ולתת גיבוי בסוף לחיילים. התפרסם בטח ראית סרטון שבו רואים פעילים קיצוניים מטרידים באמת חיילים בגבול. בואו נראה אותו. אוקיי, בואו נראה אותו. פשוט בטפח אזרחי? לא, אי אפשר. אפשר להוריד את המצלמה? לא, מה פתאום? את טרוריסטית ואני אצלם אותך. טרוריסטית ואני אצלם אותך. את גאה במה שאת עושה? את גאה במה שאת עושה? חיילת בצבא טרור? הנה חיילי טרור מסבירים שאנחנו צריכים להתרחק מטפח אזרחי. שלושה פיונים, חיילי טרור. ההורים שלכם שמחים? ההורים שלכם שמחים שאתם חוזרים? אחרי הרג אזרחים, 21 אזרחים חפים מפשע שטבח ארגון טרור שאת עובדת בו? כי אתה טרוריסט. טרוריסט? כן, מערכת החינוך הנחה אותך להתגייס בגיל 18 בלי שכל לצבא טרור ולטבוח אזרחים חפים מפשע בעזה.
כן, אביחי, באמת סרטון מטריד. אתה עדיין משרת בשירות מילואים. איך חיילי צהל אמורים להתנהל כשהם נתקלים בדבר כזה? קודם כל חשוב שהצופים מבינו, הסרטון הזה צולם ביום שישי האחרון, תוך כדי גם חג הפסח שני, בזמן שחיילי צהל נלחמים ומתעמתים מול פעילי טרור של חמאס ומפגינים אלימים על הגדר, ממש באותם דקות הסרטון הזה מצולם, כן. ממש לא רחוק משם, צריכים גם להתעמת מול מחבלי חמאס ומן העבר השני ממערב, ממזרח, סליחה. זו הפרעה של ממש במילוי התפקיד, צריך לעצור אנשים כאלה במקרה. אני לא יודע אם צריך לעצור, אני חושב שרשויות החוק עושות את התפקיד שלהם, ואני חושב שמעבר לעניין של מה צריך לעשות איתם, יש פה מסר לחברה. והמסר לחברה הוא שאנחנו כחברה, למרות כל המחלוקות, ובטח ערב יום העצמאות, צריכים לעמוד ולהריע לחיילי צה"ל, ולגבות אותם, ולתת להם את הגב ששומרים עלינו, בטח בגבול עם רצועת עזה, שהקיבוצים והמושבים נמצאים שם סמוכי גדר. אנשים צריכים להבין, אם אנחנו מאפשרים לאנשים להגיע לגדר, ומישהו חוצה גדר, המשמעות של זה, שבחצי דקה או דקה של ריצה בחלק מהמקומות, הוא יכול להיות בתוך יישוב עם אזרחים. כן. וזה מציאות שאנחנו לא יכולים להמשיך להסכים איתה. כן, צריך להבין שבשורה התחתונה החיילים שלנו כאן כדי להילחם באויב. אביחי שורשן, האמת שלי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לכם.